כאן באחד מבסיסי חיל האוויר אי שם בארץ, כמה שניות לפני ההמראה אל אחד מיעדי ההפצצה. ממש ברגעים אלה הלו הטייסים אל מטוסיהם, שהם נעזרים כמובן בצוותי הקרקע, אותם צוותים מסורים שמחמשים את המטוסים ומכינים אותם לקראת היציאה. כמה דקות לפני היציאה ביקשתי לשמוע מפי אחד הטייסים מהי המטרה, מטרת הטיסה. נכנסתי את זה סוריה, הולכים להשמיד להם את שדה תעופה. זהו, הולכים נראה מה יהיה. איך מרגישים? על הכיפה. ברגעים אלה אנחנו נמצאים לפני יציאת מטוס נגיחה. המטוס מחומש, חמוש למעשה עם כל סוגי הנשק אפשריים להפצצה. החבר'ה פה עובדים במרץ רב. די נחמד לראות איך המטוס יוצא וחוזר ללא תחמושת מאחר שהוא ביצע את כל המשימות כמו שצריך ופגע בול במטרות. למעשה החבר'ה כאן עובדים די טוב במרץ קשה, אבל יש סיפוק רב. במה מתבטאת העבודה שלך? העבודה שלי מתבטאת בדרך כלל בנושא החימוש או החשמל, וכולם כאן שמים כתף אחד ועובדים ומנסים להכין את המטוסים כמה שיותר מהר ויעיל. שאר החיילים יילחמו, יציבו את הניצחון בעזרת השם יתברך, ויגיעו שלמים איש איש לביתו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איש איש לביתו. ודומה שדרכה העיתוי הזה הוא שנבחר לשחרור עם ישראל מן הכבלים ולשחרור